יחיד אל דגול מרבה ויברך לגמר הרבה השת אל אבשיה איבה ואהבה וברום הזיבה ואהבה וברום הזיבה חזק וברוך על השירה ועל הריקודים ועל השמחה שזכינו לשמוח בשמחת בעל התניא וזכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל, אמן. אז ברוך השם זכינו שהרב ישראל אברג'ל שליטא הגיע אלינו, כולם מחכים ומצפים לשמוע את דברי קודשו. לכבד את הרב ישראל בכבוד. סימן התאווה, שעת רצון. כל כך שמחים ונרגשים, אתכם הסליחה על העיכוב שלא תלוי בנו, העיכוב ביוט את כיסלב במקום אחר, אז סביב השעון כל היממה מתעכבת. לפעמים יש מצבים שמתעכב בגלל צפיפות הדברים, ומת השם ההתעזות בכל הקבל לטובה. ברשות הרב אמר דאטר שהזמין אותי, ידיד נפש הרב ערן היקר לוי ראש הכולל, הרב היקר אליטוב, שהוא יקש משמור עליו, הרב בנימין, הרב מזרחי, גם כל אחד מציבור הקדוש, מהוועד היקר של בית הכנסת, המקום הנפלא הזה, לקבץ נדחי ישראל בכל פינה, בכל אזור, בכל דרך, האורגניסט המתוק והזמר החמוד, שכל כך מנעימים את הערב, כה ייתן וכה יוסיף. ערב שכל כולו, כל המהות שלו זה הודעה להשם, על החסדים העצומים, האין סופיים, שעשה, עושה ויעשה, עם אבותינו, רבותינו, נשיאנו הקדושים, מנהיגי הדורות, זכותם יגן עלינו. ידוע שאדוננו, אור שיבת הימים, רבנו ישראל בעל השם טוב הקדוש, היה אומר על אחד מחשובי התלמידים שהיו אצלו בבית המדרש, שאביו נולד במדרגה הכי נמוכה בדור, אבל מכוח ההודעה להשם התברך, שהיה בלי סוף מודה להשם, הגיע למדרגה של רשב"י עליו השלום. מה זה כוח ההודעה להשם? אומרת הגמרא, ראוי היה חזקיהו מלך יהודה להיות משיח, אלא שהקדוש ברוך הוא עשה לו נס, נס גדול, ולא הודעה מספיק. ההודעה היא פתח עצום וקרקע רחבת ידיים להצלה ולהמשך הברכה וסייעתא דשמיא. לפעמים הקדוש ברוך הוא מזמן לאדם ניסיונות בחיים, אתגרים, פעם זה בבית בינו לבינה, פעם זה בעסקים שלו, פעם זה בחינוך, פעם זה עם שכנים, פעם זה בכל מיני סיטואציות. כל זה רק בשביל לעורר נקודת הלב להודעה פשוטה ותמימה להשם יתברך. לכן שיהודי זוכה להיות מודה ומודה על כל דבר, הוא דבר עצום, והוא עצמו הקרקע להצלה ולהצלחה הבאה ולמזל עליון שיבוא ויעלה ויוסיף. אלא שמגיעים ליום כזה, זה כבר לא הודעה של יחיד, זה הודעה של כל כלל ישראל. ידועים דבריהם הקדושים,
ששמר הקדוש ברוך הוא את האור הגדול, האדיר והנדיר של תורת החסידות לעקבת הדמשיכה. לימים, לשעות ולזמנים האחרונים, לפני התגלותו של אדוננו, מלך המשיח, מלך ביופיו, תחזן עינינו בקרוב ממש. וכל זה למה עשה השם? כדי להיות לעזר, למושיע, למלאך גואל ומושיע, לכל אחד ואחת מעם ישראל, במקום שנמצא ובפרט בצוק העיתים. יש דברים שאפשר לדבר עליהם. יש דברים שהלב לא מכיל ובטח לא יכול לדבר. אבל רק תשובה של שמיים יכולה להטיב עם האדם ולכוון אותו. וזה בערך סוג הניסיונות שפוקדים היום את העולם בכלל, ואת אחינו בית ישראל בכל מקום שהם, בפרט מי שקצת מעורב בין העם, וקצת מהווה כותל לציבור, וזוכה לשמוע עשרות, מאות או אלפי אוזניים, ואלפי פיות, יכולים לכוון בדרך כלל לנקודת הלב של אחינו בית ישראל. הכוח של התורה הקדושה, תורת החסידות, להיות מזור ומשיב נפש, לרפא את הימים האחרונים האלו של הגלות. אבל בעזרת השם, במהרה בימינו, תוך כדי דיבור, אנחנו נזכה לשמוע קול שופרו של משיח צדקנו. אומרים משיח ולא יודעים אפילו מה אומרים. אבל כבר כתב אדוננו הרמב״ם, שיבוא אדוננו מלך המשיח, כבר לא יהיה רעב ללחם, לא צמא למים, יהיה שובע גדול בעולם. יישאר תאווה אחת לדעת את השם יתברך. יש ספר קדמון ל-400 ל-420 שנה בערך, כתב אותו מקובל האלוקי רבי אברהם אזולאי. הוא היה סב סבו של מרן אחידה. אחידה הקדוש, רבי חיים יוסף דוד אזולאי, היה בערך הדור החמישי שלו. הוא כתב ספר כנף רננים על הכוונות, כתב פירוש של כל הזוהר הקדוש אור החמה, והם מקובל עליון וקדוש. אחד האנשים היחידים בעולם מבריאת העולם, שירד למערת המכפלה עד האבות למטה, בעלה חי. יחיד ומיוחד. הוא כתב גם ספר, חסד לאברהם. ושם הרב כותב משהו מאוד מאוד מעניין. בתחת הכותרת ימות המשיח. הוא כותב ש... בו ביום שנזכה בקרוב לשמוע קול שופרו של משיח, אדוננו מלך המשיח, אותו יום יהיו כמה פלאות בעולם. אז בואו נכין את עצמנו. פלא ראשון, אותו יום יחיו המתים. כמה מתו, כמה נפטרו, בלי מספר. ויציצו מהיר כעשב הארץ. תראה מיליונים, עשרות מיליונים, והברכה שתהיה, שיהיה מקום בארץ להכיל את כולם. יהיה ברכה במקום להכיל את כל יושבי הארץ. יהיה שפע של מקום. כתוב בפתיחה קמה לאחר רבתי, שיצאו עם ישראל לגלות עקב אבונותינו, נתקפלה הארץ מתחתיהם. שעם ישראל היו שורים על אדמתם כמו בימי שלמה המלך, כמו בימי אבותינו ורבותינו בעלי המשנה, היה כוח בארץ להכיל ריבי רבבות של מיליונים של יושביה שהיו כאן. אבל אחרי שנסתלקה השכינה ונסתלקה העטרה, נתקפלה הארץ מתחתיהם. שיבוא המשיח, חזרה תיפתח. כמה שיבואו, ארץ צבי. למה קוראים לארץ צבי? לצבי יש תכונה, שוחטים אותו, מפשיטים את האור שלו. אחרי כמה שעות מי שהפשיטו את האור, הוא מתכווץ, הוא יכול להגיע לגודל של כף יד. תגיד מה, האור, החתיכה הקטנה הזאת יעטפה את כל הצבי? זה מתכווץ כל כך, אבל הקדוש ברוך הוא יפתח אותו חזרה, כמו הכוח האמיתי שלו. אותו יום התקבצו הגלויות. היום מה שמקובל ונפוץ בידינו זה שבט יהודה,
שבט בנימין ומעט שבט לוי. שיבוא אדוננו מלך המשיח, אז יבואו כל עשרת השבטים, יבואו גם בני משה ובני רחביה רבו למעלה. מהי למעלה? אומרת הגמרא, למעלה מ-60 ריבו. אז היה למעלה מ-60 ריבו, היום זה עשרות רבות של מיליונים, והם גיבורים מאוד כמו אז, הם גם גבוהים מאוד, חסונים מאוד. כרגע איפה הם נמצאים? מעבר לנהר סמבטיון. אבל באותו יום הקדוש ברוך הוא יפתח להם לקבץ נדחי ישראל, ואז יהיה בקע, כך למדתי מפי אבא מרי, רבנו יורם מיכאל, זכותו יגן עלינו. הוא אמר, יהיה בקע מאמצע הר הזיתים עד אמצע ים תל אביב, וכל הנפטרים, אחינו בית ישראל מחוץ לארץ, יעלו מהבקע הזה. אלו שבארץ ישראל יעלו במקום שלהם. ואז יתקיים אז ימלא זחוק פינו. תראה פתאום 50 דורות אחורה, תראה, כל אחד יזהה את האבות שלו עד אבות העולם. זה אבא וסבא וסבא רבא וסבא רבא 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 רבא. זה סבא לפני 17 דורות, וזה 23 דורות, ו-12 דורות, ויראה ככה פתאום מתקפלים עשרות של דורות. ויהיה העולם מלא שעשוע ושמחה אותו יום. באותו יום, הקדוש ברוך הוא נותן את כל כוח השליטה והנהגה למלך המשיח. ואז, אותו זמן, תשמעו דבר פלא, דבר פלא. מצווה מלך המשיח לשרו של ים. אומר מלך המשיח לשרו של ים, תפלוט בבקשה את כל מה שבלעת. יש 7 ימים בעולם. יש 7 ימים בשבוע, יום ראשון, שני, יש 7 ימים, כמו ים התיכון, האוקיינוס, הכספי השחור, וכן הלאה. יש 7 ימים. כל מה שהים בלה, מימי שלמה, עד עכשיו תפלוט. כל מה שהוא בלה מבריאת העולם, בקריאת ים סוף ציווה שם נסורו של ים ופלט. פעם שנייה, מקריאת ים סוף אצל שלמה המלך פלט הכל. לכן אצל שלמה המלך היה שפע בדור של עולם ישראל, עצום ורב. אבל פעם שלישית, אותו יום. ואז מלך המשיח נותן לכל אחד שלל בלי סוף. כל אחד האחי העני יהיה לו 40 מפסים בחשבון. לא יודע איך קוראים את זה. יהיה העולם שבע מכסף וזהב. תגיד כסף כמו אמרת חול. כמה אפשר. נגמר התאווה הזאת. נגמר כל סוגי התאוות. תישאר תאווה אחת. לדעת את השם יתברך. לדעת את השם. ושמה יתגלה אור גדול מאוד. לכן, אשרי חלקו שמי שבשלב הזה ובזמן הזה הוא מתחבר על התורה הקדושה של תורת החסידות, אפילו 5 דקות ביום, 10 דקות, רבע שעה, מתחבר על השורשים, שזה מעצים את הכוח של האדם, מקדש שם שמיים ברבים. אותו יום גם ישארו 7,000 יהודים, שנזכה להיות מהם, שחוץ מאשר השכר של שלל גדול וברכה גדולה, הקדוש ברוך הוא הופך את הגוף שלהם לגוף רוחני. נשארים אותו דבר, אישה, ילדים, משפחה, הכל רגיל. אלא מה? נראים אותו דבר גם. הם מחוברים כל הזמן עם כיסא הכבוד. פתאום שומעים עוד רגע הקדוש ברוך הוא מוסר שיעור בהיכל פלוני. הם עושים ייחוד, פתאום אתה רואה אותם בשנייה אחת, עפים למעלה, ושתי שניות הם קוראים למעלה. מי אפשר לעצור באדם? הם חוזרים לכאן מהירים, פי 200,000 פעם מהשמש. הם כל הזמן בגילוי שכינה, ואז באים בני הגלויות בקובלנה, למלך המשיח, אומרים לו, אדוננו רבנו, למה נוהג עולמו איפה ואיפה? למה לא מגיע גם להם השכר הזה? אומר להם מלך המשיח, הקדוש ברוך הוא לא עושה איפה ואיפה, הקדוש ברוך הוא עושה מכוון
מידה כנגד מידה. בימי החושך והגלות, בימים האחרונים של הגלות, אומר להם, הם, אתם רדפתם אותם אנשים, אחרי החומר והתאוות, אז קיבלתם הרבה שכר של חומר, של תאוות, של כסף וזהב ותענוגות. אומר הרמב״ם, יהיו המעדנים מצויים כאפר, אבל הם זנחו את החומר והלכו אחרי הצורה. עכשיו הוא אומר לעבודה, אבל לא התפללתי, כולם יחכו מה זה. הולך לבית כנסת, מתפלל ולא מקצר בתפילה, מקדש עם שמיים. הם כפו את הלב שלהם והתאוות שלהם למען שמו באהבה. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה עשו, אני מחזיר להם 1,000 ידות. שמגיעים ליום הגדול של יוטט בקף בכסלב, יום כל כך נפלא, שאיר השם אור יקר ונעים של תורת החסידות. ידוע שיש 5 חלקים בתורה, כנגד 5 חלקי הנפש, כנגד הנפש בעשייה, יש לנו את המקרא, תורה, נביאים, כתובים, תנ"ך, וכנגד רוח שביצירה, יש לנו משנה ומדרש, וכנגד נשמה, שזה בינה ובריאה, עולם הבריאה, יש לנו ש"ס ופוסקים, וכנגד ספירת החוכמה ועולם האצילות ואותיות שבשם הוויה ברוך הוא, יש לנו תורת הקבלה, וגם בקבלה יש הרבה חלקים, יש קבלת הקדמונים, כמו למשל ספר יצירה מיוחס לאברהם אבינו, ספר הזוהר, ספר הפליאה, ספר הבאיר, ספר התמונה, ספר החלות ועוד. יש קבלת הראשונים, כמו הרמב"ן, תלמידי הרמב"ן, רבי יצחק דמינקו, רבי יוסף גיקיטי ליבוד. יש תורת הרמ"ק, רבנו הארי, שזה עמוד השדרה, הרש"ש והלאה, רמח"ל, הגר"א, ויש תורת, זה רזין דאורייתא. אבל יש רזין דרזין, זה בחינת כתר עליון, זה תורת החסידות. בהתגלות שלה, זה התחלת דגאולה ממש. אז יהי רצון, כמו שזכינו לראות בהתחלת דגאולה, נזכה לראות גם בסיום של פעמי משיח, של גאולה אמיתית. אתם יודעים, באותו יום שבא מלך המשיח, נגמר המושג חולה, אין מושג חולה יותר בעולם, אין מושג חולי, אין מחלה, נגמר המושג מיטה, מושג חולשה, רפיון, מושג שכחה, כל הקשיים והיסורים נעלמים, ואז מתקיים, אז ימלא שחוק פינו, ושוננו רינה, הכל נהיה כמו היסטוריה, הכל נהיה היסטוריה, לא נשאר כלום, זולת, שמחה, שלווה ועונג. אז זכינו לחתום את היום הקדוש הזה, בתוך המתיקות והנעימות הזאת, בתוך סעודה של מצווה, של שמחה של מצווה, שהבטיחו הרבים הקדושים, והבטיח אדמור זה גם בנתניה, שמי שישמח בשמחתו, ששמחת כולנו, שמחת כלל ישראל, בגילוי הנפלא והעצום של תורת החסידות, שהוא הבטיח שהוא יוציא אותו מהמצר למרחב, מאפלה לאור גדול, מחושך לאור, מי לא צריך ישוע, מי לא צריך היום שמירה והגנה, מי לא צריך שמירה, מי לא צריך עזרה, עזר וסיוע בכל דבר שבעולם. גם אדם שיש לו כל טוב, כמה בלבולי מוח ובלבול הדעת יש בדור שלנו, כמה שינויים יש כל שנייה, צריך המון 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 עוצמות, און וחיל, כוחות ונחישות לעשות ולהצליח. לכן אשרי אדם שבא לכאן הערב, שהצדיקים הקדושים הזמינו אותו לכאן. סיפרתי לפני הרבה שנים, היה לי תשוקה מאוד גדולה להגיע לאיזשהו מקום, לאיזשהו צדיק, וכל פעם שהייתי כבר מסדר הכל, בדקה 100, אפילו לא 90, בדקה 100 היה מתבטל. יום אחד היה לי מזה צער, לפני זה 20 שנה, אני יכול לשאול לדעת למה אני לא זוכה להגיע אצל ציון של אותו צדיק. יום אחד זיהה אותי ידיד נפש חסיד חשוב, אמר לי, למה אתה מצטער? אותו תראה, כבר 4-5 פעמים ניסיתי מאוד להגיע למקום פלוני, וממש חיכיתי, ציפיתי, יכלתי לזה, דקה 100 מתבטל. אמרתי, מעניין למה? אמר לי, תשמע, קבלה בידינו מספר פלוני אלמוני, זה קדמון, שאדם לא מגיע לצדיק אם הוא לא קרא לו, ביום שהוא יזמין אותך אתה תגיע אליו. טוב, שמעתי, אחרי דקה שכחתי שרציתי להגיע לאותו מקום, כאילו התרפא לי, נעלם. עבר יותר מ-10 שנים, פתאום יום אחד אני מוצא את עצמי בציון של אותו צדיק.
אחר כך עוד הרבה פעמים, כי הוא קרא לי. אז מי שבא לכאן היום, למה הוא בא לכאן? כי הצדיק הזמין אותו, כי הצדיקים קראו לו. לכן אשריכם ואשר חלקכם, שהאדמו"ר הזה כן הזמין אתכם, שמגיד הקדוש ממזריץ' בעל הילולה הזמין אתכם. היום זה גם הילולה של רבי משולם פייבוש, בעל יושר דברי אמת, אחד מהחברותות של בעל התניא בתקופה של הרב המגיד הקדוש, וזו זכות גדולה. אז לשלושה צדיקים ענקי רוח גדולים כל כך, זכותם מגן עלינו, ימליץ לטובה וברכה בעדנו, ויעמדו בצפילה לפני כיסא הכבוד על כל אחד ואחת מהציבור הקדוש שבא לכאן, להשפיע על כל אחד את השפע הצריך לו. יש פה אנשים שהגיעו לפרקם, או שהבנים הבנות שלהם הגיעו לפרקם וצריכים זיווג, אז שהקדוש ברוך הוא שלח זיווגים להם ולבניהם ולבנותיהם. ויש כאלו שצריכים לרפואה ולבריאות, ויש כאלו שצריכים לישועה, יש כאלו שצריכים לפרנסה, יש כאלו שצריכים לשלום בית, ויש כאלו שזה 300 גרם שכל גם יועיל מאוד. אז בעזרת השם מה שצריך כה ייתן וכה יוסיף, ברכה, שמחה, גאולה וישועה. זכות הצדיקים מגן עלינו, אלף המגן, ברכה וכפליים מתושייה. ואני מאוד שמח בזמנה של הרב שלג שהזמין אותנו, ובעזרת השם יתברך הרב ערן שהוא ידיד נפש שלנו הרבה שנים, לברכה ולשמחה, לחזק את הקהילה, לב ישראל אחד לכיוון אחד, לגדל כבוד השם יתברך בעולם בתוך שמחה, בריאות. בעזרת השם נזכה לגאולת עם ישראל ברחמים, בתוך שלווה ונחת, אמן, כן, יהי רצון. השם עמכם גיבורי חיל, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. זכות הצדיקים יגן עלינו, אמן, כן, יהי רצון. חזק וברוך. זכות גדולה זכינו, ברוך השם, שהרב ישראל הגיע ועורר את הלבבות וריגש את כולם. נזכה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, ויפיץ את תורת החסידות ותורת אביו מורו הרב יורם, זכותו תגן עלינו בכל ארץ ישראל ובכל העולם כולו, אמן ואמן.